ימים שאנחנו מתקדמים בהם צעד אחרי צעד ושעל אחרי שעל אל עבר המטרה נחשפת, ואנחנו רוצים להגיע למתן תורה. אבל לקנות תורה לא ייתכן בלי מידות ודרך ארץ, וזה דברים שבין אדם לחברו. אדם יכול להיות מלא בתורה, גדוש, אבל מסע ומתנו אינו באמונה עם הבריות. הוא לא מתנהג בענווה, הוא גאוותן, הוא שחצן, הוא גס רוח. הוא יכול לזלזל ולהעליב ולפגוע את האחר בגלל הגאווה השרוחה שלו. הוא יכול לקנא באחרים ועקב הקנאה שלו לעשות מעשים שלא יעשו, לעצר צעדיו של חברו, להפחיד אותו, לעקוץ אותו, מה שנקרא בימינו, כל מיני דברים מזעזעים שתסמרנה שערת אנוש. קנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. וזה לא נאמר מוציאים את האדם מן העולם על אנשים סתם, קלי דעת. לא כתוב מוציאים אדם מן העולם, מוציאים את האדם. היי הידיעה, האדם הגדול והמשובח. אתה יכול להיות תלמיד חכם? וזה יזרוק אותך חס ושלום לבאר פי פחת. וזה ראינו. דואג באחיתופל שהיו גדולים בתורה. לאן הם הגיעו? אין לנו מושג בגדולתם בתורה. ראינו את קורח ועדתו שהיו ענקים, שאין לנו השגה בכלל. בנושא אהרון היה. לאן זה הוביל אותו? ראינו את המרגלים. אין לנו מושג בדורות הללו. רבותיי, נפלו מלמעלה ועד למטה. וראינו לאורך כל ההיסטוריה עוד ועוד אנשים שלצערנו הפסידו. וראינו גם את תלמידי רבי עקיבא, עם כל גדולתם, ולא כתבו שזלזלו זה בזה, לא נהגו כבוד זה בזה, עינם הייתה צרה אחד בתורתו של השני. יש קטע כזה שאנשים בתוך התורה ולא נוח לו שחבר שלו יודע ללמוד, חבר שלו תלמיד חכם, שמחשיבים את החבר שלו כאילו לוקחים מכבודו שלו. איזה טיפשות זאת, רבותיי, זה דברים, זה דברים כאלה שטותיים, כאלה קטנוניים, כאלה נמוכים, דברים שכל כך אדם צריך לראות אותם כדמיון שם, ומאבדים את עולמם, העולם הזה והעולם הבא, בשביל שטויות. אדם יכול בשביל שטות אחת, רבותיי, להתגלגל ולהתגלגל ולהתגלגל, וירחם השם. שטות קטנה, איזו תאווה מטופשת, בלי טעם, בלי ריח, איזו קנאה במישהו, איזה ביזיון שביזה את חברו ברבים. המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. חז"ל אומרים על דוד המלך, שהיה נכנס לבית המדרש ודואג ואחיתופל היו בכוונה אומרים בקול רם, תגיד, הבעל אשת איש מדינו? דוד המלך היה עונה להם, הבעל אשת איש מדינו חייב מיתה, אבל המלביל פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. אני אמנם, אומר דוד המלך, אולי נכשלתי בדבר נורא, אבל אתם, המלביל פני חברו ברבים, עליו נאמר אין לו חלק לעולם הבא. אבל הבעל אשת איש חייב מיתה ויש לו חלק לעולם הבא. אז אנשים לא מבינים, רבותיי, לאן יכולים להידרדר מדברים קטנים שבין אדם לחברו. בין אדם לחברו זה מושג שלצערנו תפס איזו הבנה אצלנו שזה, מי הוא, מה הוא אלוקים? מה הוא אלוקים? רבותיי, לא שהוא אלוקים, הוא לא אלוקים. אבל אותו אלוקים המקפיד על ביזיונו שלו, מקפיד על ביזיון חברך. הקדוש ברוך הוא לא מוחל על ביזיון חברך. לא מוחל. ואת זה ראינו, איפה? איפה ראינו את זה? הנה, עבירות שבין אדם לחברו, בין אדם למקום עם כיוורים מכפר, אדם למקום עם חברו אין בין כיוורים מכפר. עד שילך ויפסינו.
זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא אומר לך, אני לא יכול לעזור לך. משהו אחד בעולם, רבותיי, שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות. יחידי, הוא לא יכול לסלוח לך על מה שפגעת בחבר שלך. שתבין את זה. זה פשוט נורא והיום. וכמה אנחנו, רבותיי, לצערנו, לבושתנו, לכלימתנו, לחרפתנו, אני לא יודע כבר לקרוא לזה, נופלים בדברים הללו, ופוגעים, ומעליבים, ועוקצים, ככה ברמזים, אבל רמזים ברורים. ולפעמים זה מישהו שהיטיב עמנו, ואנחנו חייבים לו טוב, הכרת הטוב. לא משנה אם זה ההורים שלך, ודאי, חוץ מהכרת הטוב, זה כבד את אביך ואת אמך. חשבת פעם כמה זמן אמא שלך נשאה אותך בבטן שלה, בחום, בקור, כמה הקיעה בגללך שהייתה בהיריון, כמה בדיקות היא עשתה בגללך, כמה היא סיכנה את חייה, שהיא בכלל נכנסה להיריון, שבהיריון עצמי יכול להסתבך, יכולה למות. עצם הלידה היא יכלה למות בגללך. אחרי הלידה, איך נשאה אותך על כפיים, איך לילות לא ישנה בגללך, איך גידלה אותך. רבותיי, זה לבכות. אם מישהו חושב על זה, בוכה. איך אתה יכול לפגוע באמא שלך? איך אתה יכול לפגוע באבא שלך? לזלזל, לדבר אליהם בחוסר כבוד. לא משנה מי היה האמא שלך, מי תהיה, או מי היה האבא שלך, אתה צריך לרדת על הברכיים ונשק להם את הרגליים. לא משנה אם זה אח או אחות, עובד מעביד. המעביד שלך, בזכותו יש לך פרנסה. לא משנה, מה זה, הוא זה הבורא. אז אין הכרת הטוב בעולם, הכל זה הבורא. זה תירוצים של טיפשים. הלו, אתה חייב לכבודו, אתה חייב לאדם הזה, הוא בזמנים קשים, שיתאר לך שלא היית עובד אצלו, אולי היית בלי פרנסה, והיה פוגע לך בשלום בית ובחיים שלך. אז מה? אז אנחנו מאבדים את זה? אז אנחנו שוכחים את מי שעשה איתנו טוב? אנחנו מתרגלים לטובה במהירות גדולה מאוד, אתם יודעים, לדברים טובים מתרגלים מאוד מהר. מאוד מהר. ומרגישים שזה טבעי, שזה מובן מאליו. זה ממש לא. הנה, תראו היום. כמה צער היה לנו בתקופת הקורונה בבומבה שלה. מי יכול לראות אנשים יושבים ככה בפנים? והיא תראה עכשיו פתאום הורידו את המסכות כבר ברחובות וכו'. זה כבר יושבים ביחד, זה כבר יש חתונות. ומתנהגים רגיל, לא מרגישים שבכלל מגיע תודה פה למישהו. הלו! הטוב והמדיב. הטוב כאילו חנו רחמך. המרחם כאילו תמו חסדך כי בעולם כיווינו לך. ואילו פינו מלא שירה קיים, כמה אנחנו חייבים, אתם לא יודעות. הכרת הטוב זה מינימום של בן אדם. אדם שלא מודע לטוב, אי אפשר לקרוא לו בן אדם בכלל. זה פרא אדם. מה, בן אדם עשה איתך טובה לו להגיד לו תודה? הפותח, תקשיבו טוב ללשון חז"ל. הפותח פתחו לחברו, את נפשו הוא חייב לו. אתם יודעים מה הפירוש? אם מישהו פעם אחת פתח לך את הדלת, נתן לך לאכול ארוחת צהריים כשהיית רעב, אתה חייב לו את הנפש שלך. אתם שומעים על איזה מושג אנחנו מדברים? את נפשו הוא חייב לו. וכל שכן שאחד שפותח לך כל יום את הפתח שלו, אחד שאתה נותן לך כל יום טובות, אנשים שחייב, שאתה חייב להם, איך אפשר להישאר אדיש למול אותה טובה שהם עושים איתך? איך? אתם יודעים? הימים הללו זה ימים של אבל על מותם של רבי עקיבא, אבל האבל זה לא סתם עיקר לגדל זקן, לא להתגלח, לא להסתפר, לא לעשות חתונות. זה העניין. לא לשמוע מוזיקה, זהו. אז לא שמענו מוזיקה, אז מה, הם קמו לתחייה את עמידי רבי עקיבא. זה לא יקים אותם. לא רוצים גם להקים אותם, כי אתה לא הולך להקים אף אחד. תחיית המתים, בעזרת השם נזכה לראות את כולם. אבל מה זה בא לעשות? זה בא לתקן אותנו שאנחנו לא נראה בצורה כזאת. להגיד לך, תלמד את... תלמד את כל התורה כולה. תטבול במקווה כל היום, תשאר שם בפנים, תהיה כמו צפרדע גם. אל תצא מהמים. תשאר עם שנורקל בתוך המים, אל תצא. ואתה תישאר פרא אדם כמו שהיית, ואתה תהיה רחוק מהקדוש ברוך הוא. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. במה התורה מדברת על פרשת קדושים? נשימו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמרו. ומה התורה בפרשת קדושים? לדאוג לעני, לגר, ליתום ואלמנה. לא תקלל חרש לפני עיוור, לא תתן מכשול ויראת מאלוהיך, אני אדוני. לא תעשו עוול במשפט, לא תישא פני דל ולא תהדר פני גדול, בצדק תשפוט עמיתך. לא תלך רכיל בעמך, לא תעמוד על דם רעיך, אני אדוני. לא תשנא את אחיך מלבביך, או כך תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא.
אנחנו נמצאים בעיצומם של ימים הללו, רבותיי. בעיצומם של הימים שבעתיים, בימים הללו, בעתיו של, בעתיה של שנאת חינם, של חוסר כבוד, של חוסר פרגון. שכאלה לא מפרגנים לחבר שלהם. למה מי הוא? למה מה הוא? מה זה משנה מי הוא ומה הוא? הוא עושה דברים טובים, תאריך. יאללה, נו, בחייך אתה. אתה תרגש ממנו? למה? למה לא להגיד באמת כל הכבוד, איזה יופי? הוא חושב שכאילו לוקחים משלו, שהוא נותן למישהו קרדיט, אז זה כאילו, מה אני, למה אני צריך, מי הוא בכלל? אני רוצה לבטל את כל מה שהוא עושה, לעשות לו כזה קטן, כי אני חושב שהחבר שלי יהיה קטן, אז אני אהיה גדול. אין יותר טיפש מזה. זה שחבר שלך יהיה קטן, זה לא יעשה אותך גדול, תשאר אותו דבר. הפוך, אתה תשאר לא אותו דבר, אתה יותר גרוע, כי אתה יורד במציאות שלך, אתה הופך מאדם לפרא אדם. לדעת לשמוח בשמחתו של האחר, לדעת להכיל את האחר, לדעת להכיל את זה גם שחבר שלך מעליך. וואלה, יערב לו, אני שמח בשמחתו. הוא יכול לקחת במשלך. אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כי לא נימש קטע של צרות עין. שאנשים לא יכולים לראות אצל החבר שלהם דבר. זו מידה הכי רעה בעולם. רעה ונוראה. זה פשוט לא נתפס. לא נתפס בשכל, מה שקורה עם אדם. תחפש בשני כל הזמן חסרונות. ויחנו בחסרות. אנחנו נמצאים בעיצומם של הימים הללו. אז לא העניין הזה כאן. יאללה, יום חמישי מגיע, שישי, ל"ג בעומר, ערב שבת השנה מותרת לצפות ביום שישי. אוף, גמרנו מהתקופה הזאת, יאללה, עד שנה הבאה. ומה יהיה עוד ימים בין המצרים, נקווה שיבוא המשיח? מה יהיה? עוד פעם נגדל זקן על מה? על העוונות האלה של שנאת חינם. עוד פעם נתגלח? תגידו לי רבותיי, זה המטרה. מה המטרה? שבר את המעשים, להיות יותר טובים. לשנות דרך, לשנות חשיבה, לשנות גישה, לשנות ראש. לשנות את הראש שלנו רבותיי, להיות יותר טובים. ואני לא מטאטא שום דבר מתחת לשטיח, ואני רוצה בכוונה לדבר על זה, וכן לעורר את זה, וכן, וכן, איך קוראים לזה? לגנות את זה. מה שנעשה עכשיו, בתוך ישיבה, ריבים, והשפלה של תלמידי חכמים, ומשיכה בזקן, תגידו לי רבותיי, מה אנשים יבדו את הזכר שלהם? בתוך ימי ספירת העומר? מה זה? ריבים על מה? על כבוד, על מקום? לא, אני לא בא לדבר על האנשים, אני בא לדבר על הדרך. רבותיי, יצר הרע הזה מרקד בינינו כבר שנים ומחריב לנו את בית המקדש יום יום. ואנחנו לא מסכימים עם מה שהם עושים, ואנחנו מוחים על זה בכל תוקף. ואנחנו אומרים להם, אתם לא מתנהגים בדרך של תורה, ואתם בכלל לא מהווים דוגמה, ואתם לא, בכלל לא קשורים אלינו בקטע הזה שאתם עושים את זה, אתם נפרדים מהדת ישראל. כי גם תלמידי רבי עקיבא עם כל תורתם, התורה שלהם איבדה ערך, השם איבד אותה מן העולם. מה אתם עושים חילול השם כזה נורא והיום? מה, בגלל שזה אנשים כביכול משם אנחנו נתתת את זה מתחת למשיח? לא, אנחנו נקרא בקול גדול, אנחנו נגד זה. לא היו דברים כאלה מעולם, רבותיי, זה מטורף. מה זה השטויות האלה? איך זה יכול להיות שבתוך עולם של תורה אנשים מתנהגים בצורה כזאת? אנחנו לא צריכים לשמוע את זה מהתקשורת שהיא מגנה את זה, שהם ססים על זה כעל הון. אנחנו מגנים את זה בכאב, הם מגנים את זה בשמחה. הנה יופי, יופי, תמשיכו ככה, ויש לנו אחלה רייטינג, ואנחנו נראה מזה הדתיים. אנחנו מורידים את הראש ומתביישים שכל אחד מאיתנו יכול להגיע בר מינן לצרה הזאת ולצורה הזאת. אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, שאסור שיקרו דברים כאלה. אז אתה יודע מה? אז אנשים נבלים שזה בומבסטי בתוך ישיבה וכו'. ותגידו לי שאנחנו הרבה פעמים רואים אנשים רבים בתוך בית הכנסת, זה בסדר? יד ספר תורה פתוח, זה מציאותי, זה יכול להיות, זה צריך ככה להיראות. חברים יקרים, אני אומר לכם בצורה הכי פשוטה, ואני תמיד אומר את זה עליי, הנה אני עומד בו ליד ארון קודש ואני לוקח עליי את מלוא האחריות. מי שיודע שבא לבית הכנסת והוא רב עם אנשים, שמע לי, תגיד בשמיים הרב זר אמר לי, אני לוקח את האחריות עליי, תתפלל ביחיד בבית, אל תבוא לבית כנסת, אם בא להריב, לך הביתה. מי שמבזה את חברו ליד ספר התורה פתוח, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, אין לו חלק לעולם הבא. מי שרוצה למכור את חלקו, לא כתוב שלא מי שמתפלל מיליין, אין לו חלק לעולם הבא, אין דבר כזה. מי ביקש זאת מידכם, רמוס חצריי, אני לא רוצה שתבוא לפה, לך הביתה. פלל ביחיד, תאמין לי, אם מכיר אתה לא יכול לריב. אם אתה רוצה, אתה יכול לריב איתו. תנגח בו, מה שאתה רוצה. תאמין לי, הוא ענב, הוא לא מגיב, הוא לא עונה.
איזה קיר צדיק. אין דברים כאלה, תראה את הקיר ממש עומד ומחכה לדקך הבא שלך. למי שבר הראש בסוף אני לא יודע. זה בטוח לך. אבל, הלו! זו תורה וזו צורתה חלילה. אלה לא מייצגי תורה, מייצגים את עצמם בלבד, הם צריכים להתבייש. ואני לא שונא אותם, חלילה, אני לא שונא אף יהודי. אני אומר להם, אתם מתנהגים בצורה נוראה, ואתם מבאישים את ריח התורה. ותדעו לכם רבותיי, כל מי שידו במעל הזה, אם לא יעשה תשובה, אתם לא מבינים איזה צרות הם הולכים לעבור בחיים שלכם, שלהם. אתם לא מבינים. אין לכם מושג רבותיי. יש אנשים שעשו בחיים שלהם דברים, ואחרי 10 שנים נופל להם הסימון, והם מבינים כמה, הם בוכים דם, אבל זה כבר מאוחר, הם מקבלים כאלה זפטות. רבותיי, אתם, אי אפשר לתאר, לתאר אי אפשר לתאר, לתאר. אני מרחם עליהם רחמים גדולים. מה הולכים לקבל לאנשים האלה? אבל אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, איפה אנחנו אוחזים. אנחנו לא באנו לעולם כדי לזלזל ולצחוק על אחרים, וזה לא מה שאני עושה כאן. אני מוחק כדי שאנשים יבינו שאנחנו לא מתעתים מתחת לשטיח, ואנחנו יודעים שזה קיים ושמענו, ואנחנו מתביישים, בושה גמורה, ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שיעזור לנו, ויזכה אותנו כבר לחיות באחדות, באהבה, בהבנה, לקבל גם את האחר, לדעת לוותר, ריבונו של עולם. אם בתוך בית מדרש לא יביטו, איפה יביטו? בשוק הכרמל? איפה יביטו? אם אלה שאוחזים בתורה לא מכירים את אהבת החברים, מי יכיר אותה? תגידו לי, אני מתבייש. מה יהיה איתן? אנחנו חייבים לתקן, רבותיי, לתקן שצריך לעשות, להעשות יותר חברים ויותר אוהבים, ולקבל גם את האחר ואת השונה. כן, השונה. יודעים, לפעמים נכנסים לבית הכנסת, כולנו באים להתפלל, ברוך השם, וברוך השם, השם יחזיר אותנו לנווה ולבית הכנסת, להתפלל, ברוך השם, היינו מתפללים בחוץ כמו מנודים. זה לא כמו, השם נידע אותנו, זרק אותנו החוצה, שם לנו סמרטוט על הפה, אתם מדברים לשון הרע, עופו מפה, אני לא רוצה לראות אתכם. כי הרחיק אותנו אחד מהשני, אסור לתת ידיים, לא מתחבקים, הרחיק אותנו אחד מהשני, אין שמחות ביחד. עוד לא למדנו לקח, ריבונו של עולם, כל התקופה המטורפת הזאת, לא למדנו לקח, אני משתגע. מה יהיה? מה יהיה? מה יהיה? ריבונו של העולם, מה יהיה? אז מה? אז החרדים רבים ביניהם. אומר לך שבחור, אין בעיה. נתן לנו את הערבים, מתחילים לתת כפות לחרדים. אנחנו חושבים שזה בדיחה, זה סתם, זה לא סתם. זה בגללנו. אתם לא טובים, קבלו כפות. ערבי ירבץ לכם. מה, אני צריך שאתם תרביצו אחד לשני? ערבים יתרנו לכם מכות. על הערבים מתוחת עלינו כנורתנו. רבותיי, זה לא סתם, כלום לא קורה סתם. אבל אשמים אנחנו. רבותיי, לבוא להאשים את הקדוש ברוך הוא, זה טיפשות. מי שהשם זה אנחנו. להתחיל לחיות כמו בני אדם. להתחיל לקבל את האחר, את השונה. להתחיל לוותר, להתחיל לדעת, הלו, אני אוהב אותך בכל צורה שאתה. ואני אומר, אתה בא לבית הכנסת. אתה בא להתפלל. גם בתוך בית כנסת נהיה רכושניים. בתוך בית כנסת נהיה אני ואפסי עוד. זה שלי, אל תיגע. מה אני צריך לחוש שאני בא לבית כנסת להתפלל? מה? אני צריך לחוש שהלוואי ואבוא לבית הכנסת. ומי ייתן, אתם יודעים? תראו מה זה משה רבנו, בואו תראו גדולה, בואו תראו מה זה האיש משה ענב מאוד, תראו איך צריך להתנהג בן אדם. מאוד מאוד הווה שפל רוח. רבי לויטס איש יבנה אומר, מאוד מאוד הווה שפל רוח שתקוות אנוש רימה. משה רבנו, האדם הזה נאמר עליו, האיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה. מה, התורה נותנת קומפלימנטים בחינה? בחיים לא. היום איך אמר מרן הרב עובדיה עליו השלום, יש אינפלציה בתוארים, הרב, הגאון, המקובל, היזוז, הנורא, והזה, משבר הרים, פוצץ סלעים, הקונגו, הבובקט, אל תשאל מה לא. שופל, עוקר הרים. עוקר הרים ותוחנם זה בזה. איך אמר פעם רב אחד? וואלה, אני בא אני הולך לעיר רחוקה, הרב הגאון, האדיר, המקובל, טוב ויפה ונחמד ונעים ונורא. עיר פחות, קצת יותר קרוב, הרב הגאון הזה הזה, עיר פחות, הרב הגאון הזה. בעיר שלי הרב הגאון, עיר רחוקה, עיר קרובה הרב. אני מגיע הביתה, אשתי אומרת לי, שימה לתוריד את הזבל. תראה איזה ירידת הדורות משם עד פה. אני תלפו למוח הרב הזה חזק וברוך. התורה לא מחלקת אינפלציה של תוארים סתם.
כל שם שאין מאחריו משמעות, אין, לא אומרים אותו. בגמרא, מי שהיו קוראים לו חסיד, זה לא סתם, רבי אמר חסיד, מי שלא מתנהג בחסידות ופרישות יתרה, אין בגמרא לא תמצא את המילה חסיד, אין דבר כזה. מי זכה לתואר הקדוש, האור החיים הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש, אנשים מיוחדים, נפיקו להם את השם הקדוש. לא סתם. יש לזה קבלות. שהקדוש ברוך הוא אומר, משה רבנו ענב מאוד בכל אדם שבני אדמה, זה לא, טוב יאללה, ענב מאוד. יהושע בא למשה בריצה, בחרדת קודש, באיזה הרגשה של פגיעה. אדוני, תשמע, אלדד ומדד מתנבאים במחנה. ומספרים לו שאלדד, ויהושע אומר, אדוני משה, כלהם. כלהם, שים אותם בכלא. חזל אומרים לו, כלא, תלטל עליהם צורכי ציבור והם קלים אליהם. תשמעו מה משה רבנו עונה לו. ויאמר משה ליהושע, המקנה אתה לי? אתה לא בא לי. מה, אתה מקנה לי שיהיו עוד נביאים? כאילו יש לי קונקורנטים. ומי ייתן כל עם אדוני נביאים, כי ייתן אדוני את רוחו עליהם. תשמעו מה הוא אומר. הלוואי שכל עם ישראל יהיו נביאים, כמוני ויותר ממני, שהשם ייתן את רוחו עליהם. זה הרי מה שאני חולם, שזה יקרה. מה אני מחפש? מה אני מחפש? את הכבוד שלי? באתי לכאן כדי לשבח את עצמי, או לכאן לשבח? בשביל מה באתי? מה המטרה שלי? להגדיל ולהאדיר את שמי, או להגדיל ולהאדיר את שמו של מי שאמר והיה עולם? לזה קוראים ענב. לא רק שהוא לא כועס שנהיים הנביאים כמוהו, אלא מי ייתן, הלוואי שזה יקרה, זה החלום שלי. הוא צועק על יהושע, אני לא מבין מה אתה רוצה. ואתם יודעים מה הם התנבאו? מה הם התנבאו? ולא סתם הם התנבאו, תראו איזה סוג של נבואה. הם התנבאו, משה מת ויהושע מכניס. זאת אומרת, הם התנבאו נבואה, לא סתם נבואה, עוד נבואה קשה על משה רבנו. מה משה רבנו צריך להגיד? מה לכל פות עליי אתם אומרים? הלוואי שכל עם ישראל יהיו נביאים, ויצא אפילו דברים ש... מה לעשות? זה הנבואה אומרת. מה אתה רוצה להתכחש לנבואה? הנבואה אומרת שמשה מת ויהושע מכניס, חזק וברור. איך אתם מפרסמים את זה? שום דבר! הלוואי שכולם יהיו כאלה. אתם מבינים מה זה נקרא ענב? יש כאלה ענבים לא מאושרים בכלל. יש כאלה ענבים עורלה. אתם יודעים, ענב? אתם יודעים, ענבים? אבל הענבים ייתן חן. ענבה זה השורש של כל המידות הטובות. והגמרא אומרת, מה שעשתה ענבה עקב לסולייתה, זאת אומרת, בענבה זה המשהו הכי נמוך, עשתה אותה מהחוכמה עטרה לראשה. הוא חוכמה! שימו לב, מה כתוב בחוכמה? ראשית חוכמה יראת אדוני. ראשית, זה הראש, זה הכתר. זה הראשית. מה כתוב בענבה? עקב ענבה יראת אדוני. איפה ענבה? ביראת השם. בענבה איפה נמצאת יראת שמיים? בעקב למטה. זה הפשיטה של הפשיטה של הענב שהוא ירא שמיים. הוא ענב, אז הוא תמיד רואה את השם, אני כזה קטן, שתפח שמך עליי. השם לא אוהב את הגב, דנים. בלשון המעטה. הגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, ערכין תתווה ועמוד ב'. הגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, גבח עיניים, ורחב לבב, אותו לא אוכל. אל תקרא אותו אלא איתו, איתו לא אוכל, אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד. מה זה אומר? אז מי ילך? השם הוא? מה אתה אומר? מי ילך? חפף! לך מפה! אדם שהוא גאוותן, הגמרא אומרת, הוא נקרא בעל מום, ורמי הקומה גדועים. למה תרצדו נרים גבנונים, האח חמד אלוהים לשבטו? למה תרצדו נרים גבנונים? מי זה? בשעת מתן תורה כל ההרים, כולם רצו שתינתן תורה עליהם. בוא, העולם רוצה לתת תורה. מי לא רוצה להיות אכסניה כזאת שדורות יזכירו, בואי נעל הר הזה נתנו תורה. ואיזה מעמד, ואיזה זכות יש להר. וואו! בהר הכרמל, עליי תינתן תורה. בהר חרמון, עליי תינתן תורה. כל ההרים, כולם רוקדים. היה הר אחד שפשוט אפילו לא הציג מעמדות. הוא ישב בשקט ולא נע ולא זעה. אמר הקדוש ברוך הוא, למה תרצדו נרים גבנונים, הר חמד אלוהים לשבטו?
מה זה גבנונים? אומרת הגמרא, גבנונים לא די להם, לאותם גבתנים, אלא שעוד נקראים בעלי מומים. שמעתם? למה הוא נקרא בעל מום? שנאמר, למה תרצדו נרים גבנונים? פה כתוב גם גבנונים, לגבי בעלי חיים או כהנים, במומי כהנים, שם כתוב או גיבן, או דק, או תבלול בינו. מה זה גיבן? יש לו גיבנת. מה הוא נקרא בעל מום? אסור לו לעבוד בבית המקדש. מי שבעל מום יש לו גיבנת, אסור לעבוד. הוא פסול. נותנים להם עבודות להטליע בעצים וכו', אבל הוא לא עובד בבית המקדש. הוא פסול. מום בו, לא את לחם אלוקר, אלוהב לא יקרב, לא יקרב להקריב. כזה מכונו משה, הביתה. אתה לא מתאים. לשרת את המלך כזה דבר, זה בושה. אומרת הגמרא, תדע לך, מישהו בעל, מישהו גאוותן הוא בעל מום. רבותיי, זה מום. זה מום בנפש, שתבינו, יש חולה גוף, יש חולה נפש. הרמב״ם אומר, מי שיש לו מידות רעות נקראים חולי הנפשות. זה חולה נפש. מה אתה חושב, חולה נפש צריך להיות בגיע דווקא? יש מלא חולה נפש ברחוב הזה. מלא. וגם אנחנו בתוכם, אנחנו נקיים. גם אנחנו חולה נפש, מי פחות ומי יותר. יש לך מידה כזאת של קנאה, תאווה, שנאה, אנחנו חולה נפש. השם, רפאנו השם ונרפא. איזה? גם בגוף וגם בנפש. אבל שם אני מחרבת, דפוק. אתה יודע מה זה דפוק? שרות, חרות. והמכתב חרות על הלוחות, חרות. גמור. תקן אותי. נחשוב שאני מושלם? אין יותר שלם מלב שבור, ואין יותר שבור מלב שלם. רבותיי, תדעו לכם, השלמות של האדם זה דווקא, מי זה? אל זה הביט, אומר הקדוש ברוך הוא. את מי אני מסתכל? את מי אני אוהב? אל עני ונחה רוח וחרד על דברי. שומעים? עני, הוא תמיד מרגיש עני, שצריך סייעתא דשמיא, לא אני, אני פושט ש... הוא נחה רוח, הרוח שלו שפלה, הוא לא גבתן, וחרד על דברי, אל זה הביט. עיניי בנאמני ארץ לשבת עימדי. נאמני ארץ, מי אלה? נאמני למה? ארץ! המוח שלהם ברצפה, הם שפלים. אוי ואבוי לאותו אדם, רבותיי, הגבתן השרוח, השם שונא אותו. הוא יכול להיות מלא תורה, הזקן שלו ארוך, יכול לתתה את כל פתח תקווה עם הזקן שלו. זרוק אותו לפח, הוא לא שווה גרוש. אם יש לו גאווה, אם הוא מרגיש עני, לך הביתה, מה שווה כל התורה שלך? לא שווה כלום. רבותה, אין תומעה יותר גדולה מתומעת הגאווה, שנבין את זה, שנפנים את זה, שנחיה את זה. וזה לא משנה אם זה גאווה קטנה או גאווה גדולה. חזל אמרו, תועבת אדוני כל גבעה לב. כל גבעה לב, אפילו כלשהו. כלשהו, שימו לב. כי כל שעור וכל דבש, לא תקטירו ממנו איש אל אדוני. מה טבעו של השעור? להטפיח. אומר, כשבחו אלה, בחוץ. בבית מקדש אין התפחה. החוצה, לא רוצה אותם פה. פה בבית הזה אין גאווה. פה הכל שפלות וענווה. אתם מבינים מה שזה? אני צריך לדעת, רבותיי, שכל מה שיש לי זה שלו, ובמה אתגאה? הפוך. אני אגיד לכם יותר מזה. אדם שיש לו, הוא צריך להתבייש יותר ממי שאין לו. מי שאין לו, אז אין לו. אבל מי שיש לו, הוא חייב לקדוש ברוך הוא עוד הרבה יותר מזה שאין לו. אני אשאל אתכם שאלה. שני אנשים. אחד לקח הלוואה, מיליון שקל. לא נלך יותר מדי גבוה. 10 מיליון שקל. בסדר? ואחד לקח הלוואה מהבנק, 1,000 שקל, וגם את זה חייבו אותו להביא 80 ערבים. על הערבים בתוכה תהלינו כנורותינו. בסדר? יופי, יופי, איזה יופי. בא זה עם 10 מיליון, לזה עם 1,000, אמר לך, כמה הביאו לך? 1,000 שקל. היית בא אליי, הייתי אותך תרומה, 2,000. מה זה? איזה קק אתה. אני קיבלת, כמה קיבלת? 10 מיליון. לא, באמת? אני אשאל אתכם עכשיו שאלה. נכון שהוא לבא 10 מיליון, וזה קיבל רק 1,000. ואני אשאל אתכם עכשיו שאלה, מי חייב יותר? מי חייב יותר? נכון, הוא חייב רק 1,000. אך שלי מצד שני הוא חייב רק 1,000. 1,000, תאמין לי, גם אם הוא לא יצליח להחזיר, סיבוב אחד בשטיבלך הוא גמר את זה. סיבוב אחד בשטיבלך הוא גמר את זה. פעם מישהו פגש את חבר שלו, היה לומד איתו בכולל, זה בדיחה, כן?
פגש, היה לו איתו בכל שנים, פתאום הוא רואה אותו בשטיבלה, חושב ככה, אומר לו, מה אתה עושה? מה קרה לך? הוא אומר, אני עזבתי את הפשט, עברתי לקבלה. עברתי לקבלה. סיבוב אחד בשטיבלה, הוא גמר את החוב. זה יעמוד בשטיבלה, עד שימות, לא יתחיל אפילו להחזיר. 10 מיליון, ועם הריביות, ירחם השם שבור ויציב. אז מה, קיבלת מהקדוש ברוך הוא יותר, אתה חייב לו יותר. אתה בא עם זה על התגאות, על מה? על מי? אני נתתי לך את זה, טיפש, מה אתה עושה? אנחנו בתור הורים, לפעמים שאנחנו רואים ילד אחד שקיבל מאיתנו משהו יותר ומתגרה באחים שלו, כמה זה מרגיש אותך בתור אבא? אני הבאתי לך, זה הבאתי לך כפה, לקחת חלו שיהיה לך כלום. הרגשתם את זה פעם? אני לא מאמין שיש אבא שלא ראה את זה בעיניים שלו. ואני שואל מי ידך, אני כמה פעמים ראיתי ילדים, אתה רואה חזל אומרים, כתוב בפסוק, גם במעלליו התנקר נער, עם זך ועם ישר פעולו. מה זה אומר? מה שלמה אומר, תראה, הילד הקטן, יכול כבר לראות בגיל קטן, מה הוא יהיה? בוצין, בוצין מכתפי ידיעה. מה אומרת על הדלעת, בוצין זה בוצין, זה דלעת. אתה יכול לדעת כשהיא קטנה, כבר איזה גודל היא תהיה. רואים את הצורה שלה, גם ילד קטן. יש ילדים רבותיי, אני אומר חיפיים, ראיתי דברים, כמעט התעלפתי, אמרתי לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שתבח שבך, ישמח השם במעצב. או ילד אחד, קיבל איזה ממדק שבקושי מספיק לו, והוא מחלק אותו, כך, כך, וזה שלי. אתה עומד בצד, אתה אומר, איזה כיף לך, איזה... אני שואל, אתה בתור אבא, או בתור לא אבא, כמה זה מענג אותך? אני שואל, בורר רואה אותנו שדואגים אחד לשני, כמה זה משמח אותו? ומעיד עכשיו, בורר רואה, כמה זה מצער. אני סיפרתי לכם פעם, רבותיי, חז"ל אומרים, מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו. הגמרא בעירובין, אומרת הגמרא, אלמלא ניתנה תורה, אם לא הייתה ניתנת תורה, היינו למדים צניעות מחתול, עריות מיונה, גזל מנמלה ודרך ארץ מתרנגול. היינו יכולים ללמוד מבעלי חיים איך ללמוד להיות בני אדם נורמליים. החתול צנוע, הוא הולך לשירותים, הוא מכסה. לכן קוראים לחיתול חיתול בלשון חתול, מי שלא יודע, משם לקחו את זה. דרך ארץ מתרנגול, הגמרא אומרת, תרנגול, לפני שנמצא עם התרנגולת, אז הוא פושט את הכנף שלו, אומר לה, אני אקנה לך בגד ארוך ואדום, אל תדאגי עליי. אז זה כבר הוא. עריות מיונה, מי שלא יודע, רש"י, מסכת ביצה, שם על כל הסוגיה של היונים, רש"י אומר, דע לך, כל בריכה צוות לאימה, אומר רש"י, דע לך, כל שנה, יונה, כל תקופת ההטלה יונה יולדת שתי ביצים, תמיד זה שניים, ותמיד בשניים האלה זה זכר ונקבה, שלא תתבלבלו, תמיד כל שתי ביצים של יונים זכר ונקבה, לא תמצאו בחיים אחרת, ככה עשה הקדוש ברוך הוא מפעיל, ואלה זוג לעולם, זה אשתו, הוא בעלה והיא אשתו, הם לא הולכים בחיים עם מישהו אחר, הם לא מחליפים, יונה לא תחליף את בן זוגה, אם בעלה ימות היא לא תלך עם אחד אחר, הראיות מיונה, היא לא בוגדת. יש אנשים עורבים, לא יונים, עורבים. כל יום הוא אצל מישהי אחרת תמזרו בזה. עורבים. אתם יודעים מה זה? הוא עורב לכל אחת. הוא עורב לה. וואו. שובי שובי השולמית, שובי שובי נחזבך, שופי שופי. הלו, אהבל, היא עונה יותר טובה ממך. תגיד, אתה נורמלי? הלאה. גזל מנמלה. נמלה לא תגנוב בחיים. משהו שלא שייך לה, בחיים. אם נמלה אחת הרימה אוכל, גרגר של חיטה, הורידה אותה, כל הנמלים יבואו, יריחו וימשיכו הלאה, לא ייקחו את זה. לא משנה מה זה יהיה, גרגיר, קליפה של גרעין, מה שזה לא יהיה. והגמרא אומרת, רבי שמעון בן חלפתא היה אוהב לבדוק דברים. אמר, בוא נראה, אומרים שנבלה לא גוזלת, אני רוצה לראות. אבל איך אתה יכול לזהות בתוך הנמלים כל כך הרבה, כולם שחורים, כולם דוסים שם. שחורים, שחורים, עלי. מה אני אעשה, איך אני אדע? הוא לקח נמלה אחת, תקשיבו טוב, הוא סימן אותה בצבע ירוק, שאני אזכור שזה היא. היא לקחה איתה גרעין חיטה, הוא לקח לה את זה, והעמיד את זה בסוף המחנה, לאיפה שכל הנמלים עוברות. רבותיי, כל נמלה אומרת הגמרא עברה, עשתה ככה, המשיכה הלאה. עשתה ככה, המשיכה, אף אחד לא נגע בזה. עד שהנמלה עם הצבע הירוק הגיעה, לקחה והלכה. אמר, עכשיו אני רואה מה אמר שלמה המלך. נמלים לא גונבות. לך אל נמלה עצל רד רחיה וחכם שרלך, אין לה קצין ומושל. אומרת הגמרא לנמלה, אין קצין, אין מושל, אין מלכה, אין כלום, הכל אותו דבר. אבל כולם שומרים על החוקים בצורה מפליאה.
לכן למלאצל, תלמד ממנה. וואה. אז יש לנו גזל בידי מלא, הריות מיונה, תרחץ מתרנגול, וצניעות מחתול. וואי וואי, כמה נשים היום צריכות ללכת לראות קצת חתולים, לעשות סיבוב, ולהגיד, וואו, חתולה, חתולה, מתי גם אני יהיה כמוך? אולי גם אני אלמד להיות קצת צנועה, זה יעזור לך הרבה. רבותיי, ואני ראיתי מה זה מלפנו מבהמות הארץ, ראיתי איך אפשר ללמוד מבעלי חיים. זה סיפור שכמדומני סיפרתי לכם פעם, היינו פעם בספארי, אם לא הייתי רואה בעיניי, לא הייתי מאמין. היינו בספארי, תסתכלו מה זה בעלי חיים, תראו, תראו, תסתכלו, בואו נלמד מהם קצת. יש מה ללמוד. הלך, היינו בספארי, עם הישיבה. היה שם קופה, הם קוראים להם קופי אדם. טוב, מי שרוצה להיות אדם כזה, הוא מכובד, אני לא כזה, אבל הם קוראים להם קופי אדם כי הם דומים לבני אדם. הוא רנגוטן, הוא ג'ינג'י, מלא שערות. ויש לו ידיים ענקיות, יותר ארוכות מהגוף. והוא אלוף העולם בטיפוסים, אין עליו, בכלילות, אין דברים כאלה. בקיצור, רבותיי, מי שיודע בספארי, מה שהיה פעם, היום הספארי נהיה, צריך לקרוא לזה האקווריום. הרסו את הספארי הכל בתוך, לא רואים כלום, בקיצור. אני כבר לא מוצא שם עניין. לא חלילה שאני בא להוריד להם את העניין. מי שאוהב שילך, אבל לא יודע, סגרו את זה. פעם היו לך, היית מרגיש. אז היה ככה, כדי שהקופים האלה לא יברחו, יש להם גם גדר חשמלית, ויש להם גם עמק, כזה בור, ומעבר לבור יש גדר טייל. אחד מהחבר'ה שלנו זרק בננה, והבננה נפלה בתוך הבור. זה בור עמוק, מי שראה שם זה ממש עמק, איזה 5 מטר, 6 מטר עומק, שהם לא יכולו לצאת. והקוף, האורנגוטן, המבוגר שבחבורה, מסתכל על הבננה ועיניו קלות. כל יום מתרחש ניסה, שנופלת בננה מהשמיים. מה זה? זה לא דברים שבכל יום. מה, אני רוצה את הבננה, אבל היא למטה. רבותיי, הוא קרא לכל החבר'ה, ותשימו לב. הוא אומר ככה, הוא עושה ככה, הוא נתן אחד יד, אחד נתן יד, השני, הוא נותן לו יד, השבת שלו ארוכה, השני נותן לו יד, יורד למטה, הוא הגדול שבכולם ירד למטה, תפס את היד של האחרון. תסתכלו איזה עומק זה, הוא הרים את הבננה, הוא נותן לו יד, הוא עולה, הוא נותן לו יד, הוא הולך כולם למעלה, הוא הגיע למעלה, הוא ישב, הוא חתך את הבננה לשלוש. נתן לזה, נתן לזה, ונתן לזה. מה אתם אומרים? יש דברים כאלה או לא? אה, תיקח את הבננה ואכל לעץ תאכל. שלושתנו עבדנו, 3 מקבלים. קוף! קוף יודע להתנהג. תקשיבו מה אני מדבר איתכם, זה מטורף. אני עמדתי שם ואמרתי, נא רבו מעשיך אדוני, כולם בחוכמה עשיתם ולארץ קנייניך. בואו נלמד. בואו נלמד. רבותיי, כמה אנשים בעולם לצערנו, לבושתנו, לחרפתנו ולכלימתנו, ואם אני אמשיך עוד 800 מילים זה לא מספיק, עושים עסקה עם מישהו, אתם יודעים, לפני העסקה, כן, אתה תקבל חצי, פתאום שורים כסף, למה שאני אתן לו חצי? אבל אני עשיתי את הכל. אתן לו 70%. זה בדרך בנסיעה. כשהוא מגיע לחנייה, אני אתן לו 15. מגיע למעלה, למה מה הוא עשה? לא נראה לי שאני אתן לו משהו. רבותיי, הגמרא אומרת, תהפוך נבלה בשוק, ואל תהפוך במילים שלך. אל תהיה שקרן. אל תהיה מנוון. לא בגלל שראית כסף, תהיה פרה ותאבד את הצלם אלוקים שלך. עשינו עסקה ביחד, הצליח, מגיע לו חצי. אבל! אין אבל. תהיה גבר ותעמוד מאחורי המילים שלך. רבותיי, בן אדם שלא עומד בדיבורו, אתם יודעים מה הגמרא אומרת עליו? 2 עשו עסקה. הם לא כתבו חוזה, לא כלום, אבל הם לחצו ידיים. נתן לו מילה של כבוד, אני מוכר לך. ובסוף, לא נתן לו. מה עושים לו? אתם יודעים מה עושים לו? כלום. רק הולכים לבית הדין ומוקמינן במי שפרע. מה זה? בית הדין אומרים, מי שפרע מדור המבול, רבותיי זה דיינים, שם כולם קדושי עליון. מי שפרע מדור המבול עתיד להיפרע ממי שאינו עומד מדיבורו. זהו, לא צריך יותר מזה. אח שלי, עדיף לך לשלם, אתה לא יודע כמה כסף רק לקבל את הכללה הזאת. אתה יודע מי זה מי שפרע מדור המבול? אתה קולט? למה? למה הכניסו פה את דור המבול? כי לכאורה אדם יחשוב, דור המבול, הם היו רשעים גדולים, הם היו גונבים. תדע לך שמי שמשקר, הוא לא רחוק מאנשי דור המבול. כי גם דור המבול,
הם עשו משהו שנראה כלא עשו כלום. אתם יודעים מה הם עשו? דור המבול. מה הם עשו? הם גנבו? מה פתאום? השתגעת? הם היו צדיקים. הם ידעו את ההלכות של בני נוח, שבן נוח אסור לו לגנוב. הם היו גונבים פחות משווה פרוטה. אתם יודעים מה זה פחות משווה פרוטה? משהו שבן נוח פטור עליו, הוא לא נהרג עליו. מה הם הולכים? הולכים לשוק וגונבים מהדוכן טיפה. והוא גונב עוד טיפה עד שנגמר כל הדוכן. אבל ככה הם היו מחסלים בן אדם. זה דור המבול. מה עשיתי? לקחתי טיפה. מה עשיתי? כולה אמרתי. אז אמרתי. אתה תמינה? תעמוד מחזה. לא משנה כמה זה יעלה לך. אל תחליף. לא תשקרו איש בעמיתו. לא תגנובו ולא תכחשו ולא תשקרו איש בעמיתו. למה אתה משקר? נתת מילה. לא רוצה לתת מילה. מהתחלה תגיד נראה. למה אתה משקר? למה לשקר? למה אנשים משלים את האחרים, או מתקשר אליו, הוא סוגר את הטלפון, הוא בורח, הוא מחליף מספר? מה זה כל המשחקים האלה? לא רוצה, מהתחלה תגיד לא רוצה. למה אתה עושה את זה? דור המבול, מי שלא יודע, הם גם עשו פטנטים של עוונטה. רבי יוחנן מספר, מראה מסכת בבא בתרא, הוא מספר. מה? על דור המבול נאמר, לערב ישובו ככלב, ככלב יהיה הם היו. מה הם עושים? בן אדם היה בא לחבר שלו, שלא יהיו חברים כאלה. מה הוא עושה? הוא רוצה לגנוב לו את כל הכסף שלו. הוא הולך לגנוב לו, הוא לא יודע איפה הוא מחביא אותו. מה היה עושה? הולך לוקח את הכסף שלו, אומר לו, אני יכול להפקיד לך את הכסף, תשמור לי אותו. אומר לו, בטח. שם בתוך הכסף שהוא נותן לו, שמן הפרסמון, יש לי איזה ריח מפה ועד לדעה חדשה. נותן לו לשמור. אמר לו, עוד חודשיים אני אבוא לקחת. מה עושה? אחרי יומיים שלוש, הולך אחרי הריח, כמו כלב, ישובו לערב ככלב יהיה מיום. הולך אחרי הריח, מוצא את ההוצאה, פותח, גונב גם את הכסף שנתן לו וגם את הכסף של ההוא. ואחרי זה תובע אותו בבית דין על הכסף שנגנב לו. אתם שמעתם כמה רשעים? אפשר להיות רשע. אפשר לעשות בעולם הזה רעות עקיצות, ולטסות לריבית באיסור דאורייתא ו... אבל תדע לך, שלמה המלך אומר, כל אשר בכוחך לעשות עשה. נכון? לא, סליחה. שלמה המלך אומר, איך זה, איך הוא אומר שמה? איך זה מתחיל הפסוק? שמח בחור בילדותיך. אני בחור צעיר, מה? העולם שייך לצעירים. ככה היה כתוב ברחוב, לא? הלכה. העולם שייך לצעירים. הזקנים שיפנו. שמח בחור בילדותיך ויטיבך ליבך, תהנה. בא הנה, אם לא עכשיו ומתי? מביא לך פסוק, מביא לך מאמר מפרקי אבות. אם לא עכשיו ומתי? אני צעיר, מה? ויטיבך ליבך, בעלך אחר מראה עיניך. שטוף את העיניים, אח שלי. איזה יופי. יופי? מה יופי? מה כתוב בהמשך? ודע כי על הכל לביאך האלוהים במשפט. התחלת, שלמה המלך, שמח בחור. אומרת הגמרא, מה זה? אומרת הגמרא, שמח בחור בילדותיך ויטיביך ליבך ועליך אחר מראה עיניך. עד כאן דברי יצר הרע. מכאן ואילך דברי יצר הטוב. מה יצר הטוב ממשיך? בסדר, תשמע לו. ודע כי על הכל לביאך אלוהים במשפט. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, אל תדע, יקרעו אותך אחר כך. או, זה כבר לא כל כך משמח. ואותה אנחנו צריכים לדעת שכדי להיות אנשים שראויים לעולם הבא, שראויים לעולם הזה, לא לעולם הבא, לעולם הזה בכלל, צריך להיות קודם כל בני אדם. לעולם יהיה אדם ירא שמיים, כמו שתמיד אנחנו מזכירים את דברי האדמו"ר מקוצק עליו ושלום. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסדר ובגדוי, אל תקרא את זה ככה. לעולם יהיה אדם, קודם כל תהיה בן אדם, אחרי זה תהיה ירא שמיים, תעשה מה שאתה רוצה, קודם כל תהיה בן אדם. להיות בן אדם, רבותיי, זה הדבר הכי חשוב בעולם. להתנהג ביושר, בענווה, בכבוד, והווה מקדים בשלום כל אדם, ואפילו נוכרי בשוק. תדע לך, לכבד את האחר זה הכבוד שלך. כי מכבדה יכבד ובוזה יקלו. תדע לך איזה הוא מכובד המכבד את הבריות. תדע לך, ידידי, שמי שכבד את האחר, גם השם מכבד אותו. אתה מכבד את החבר שלך, אתה מחבר את מי? את דמות דיוקנו של חברך. חברך הוא בדמות יוצריך. אתם יודעים, התורה מזהירה שבר מינן שלא יבוא ולא יהיה, אבל מישהו שמת אסור להלין אותו לילה,
לא תלין נבלתו על עץ כקבור תקברנו ביום ההוא. כך כתוב. מה זה? מה זה? פרשת כי תצא, כך כתוב. לא תלין נבלתו על עץ כי קבור תקברנו ביום ההוא. כי קללת אלוהים תלוי. מה זה? אומר רש"י, משל, למלך, שעשו לו אנדרטה. האדם הוא כביכול כמו אנדרטה של מלך. שזה מתבזה, זה מתבזה. אסור להשאיר אותו. צריך להוריד אותו ולקבור אותו. זה דמות דיוקנו של מלך. אז איך יכול להיות, רבותיי, שאנחנו נזלזל חלילה אחד בשני? כמה צריך לכבד? כמה צריך להעריך? כמה צריך להכיר בטובתו של השני? בטובת ההורים, אמא או אבא, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותי תשמורו אני אדוני, כבד את אביך ואת אמך. צערנו כמה הנושא הזה חסר היום, כמה, וזה המצווה החמורה שבתורה. יצר הרע ייתן לך לקיים את כל המצוות, הכל. אתה תגיע להורים, הוא יקרא אותך. למה הוא יודע? איך הגמרא אומרת? אנחנו לא יודעים שכרן של מצוות. ככה הקדוש ברוך הוא את המצווה החמורה שבחמורות, ככה גמרא קורא לה, חמורה שבחמורות, כיבוד אביהם, וקלה שבקלות, ושם אותם אחד ליד השנייה. איפה? שימו לב, בכיבוד אביהם מה כתוב? כבד את אביך ואת אמך למען יאריכו ימיך. ומה כתוב במצוות שילוח הקן? שהיא הקלה שבקלות. מה זה שילוח הקן? אומרת הגמרא, למה היא קלה שבקלות? זה לא, זה, אין בזה חסרון כיס, זה לא עולה אפילו כסף. לולב עולה כסף, זה לא עולה. אתה הולך בדרך, כי יקרא כאן ציפור לפניך, לשון התורה. כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים, מה תעשה? לא תיקח האם על הבנים. שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך למען, ייטב לך וארכת ימים. אותו ברכה כמו בכיבוד אביהם. אמרתי, אמרתי, תגיד את הסיני. פה אתה מדבר איתי על כיבוד אביהם, חמורה שבחמורות. פה קל, איך? אתה לא יודע. מה קל ומה חמור, אתה לא מבין כלום. אחים יקרים, אנשים לא מבינים, לא מבינים, לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו. אנחנו צריכים לדעת שכדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, צריך להתקרב לחברים שלנו. להתקרב לעם ישראל, אני לא מתכוון לחברים רעים חלילה. שאומרה, צריך להתקרב לחברים, טוב, אני אלך איתו בשבת באופנוע. זה חבר, ויקח אותך לגיהנם. הרחק משכן רע. אל תתחבר לרשע. זה מה פתאום? זה, אני אוהב אותו בליבי, מתפלל להצלחתו ולתשובה שלו, אבל אני כאן ועד. זה, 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 זה ייקח אותך לחברים רעים, לוקחים את האדם לכל העבירות שבעולם. מי שנופל זה חברים מפילים אותו. התרחק מחבר, חבר רע. אבל לאהוב כל יהודי. אהבת ישראל, אהבת תורה ואהבת השם. זה זכות של כל אחד מאיתנו להגיע לזה, פשטבח שמו ויתעלה לאט. טבח שמו ויתעלה לאט. כמה יהודי צריך לדאוג שהחבר שלו יצליח. לרצות בליבו, לשמוח בהצלחתו של האחר. שיכאב לך שכואב למישהו אחר. מרן הרב עובדיה עליו בשלום, אתם חושבים שסתם ידע לשבת ולכתוב תשובות? רק לכתוב תשובות ביביע עומר, חווה דעת, לכתוב חזון עובדיה, לכתוב הליכות עולה, לכתוב ואני יודע, טהרת הבית, לשבת ולא לישון יום ולילה, זה מה שהוא ידע? אתם יודעים כמה הוא היה, אהבת ישראל הייתה לו? כל סיפור שהיום מספרים לו על אלמנה, על יתומים, על מישהו שנהרג, הרב יושב ובוכה, בוכה דמעות שליש, כאילו זה אח שלו. דברים ברורים, שאנשים ראו בעיניים, כולם, זה לא איזה חידוש, כולם, זה ככה היה. כאב של אחיך זה היה כאב שלו. הוא היה הופך את העולם כדי לעזור לאנשים. אז מה אנחנו? לא נלמד ממעשיהם של הגדולים, אז ממי נלמד? מכל הטיפשים? אלה שרוצים לקעקע ביצתן של ישראל, רוצים להקים ממשלת שמאל, מה הם רוצים לעשות פה? להחריב את העולם הם רוצים. להחריב את כל העולם הם רוצים. לשחוט את כל עולם התורה, להרוס כל קדוש ויקר, מה הם רוצים? וכל זה למה בא עלינו? אלא שאנחנו בעצמנו לא יודעים לכבד את התורה. כי מכבד את התורה גופו מכובד על הבריות, והמחלל את התורה אז גופו מחולל על הבריות. אם היינו מכבדים את התורה, רבותיי, הכל היה נראה אחרת. אם היינו מכבדים האחד את השני, אף אחד לא יכול עלינו, רבותיי, לא שמאל ולא לא יודע מי. ואיזה ניסים השם עושה איתנו, איזה ניסים, איזה ניסים. מאחורי כל זה, איזה ניסים, אתה רואה, איזה טיל ירד היום, מה יכל להיות, איך זה יכל להסתיים, ירחם השם. מהצפון, תראה, יד הגיע עד דימונה.
תראו מה שזה, וישתבח שמו לעד, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. תראו, ישתבח שמו לעד פרס, הפרסים האלה, הם מחאי סמם, שיעשו שטיחים שיעשו ויעטפו את עצמם ויכנסו לים, הם מח שמם, הכינו צנטריפוגות, הכינו. תבח שמו לעד וידבר אליי זה השולחן אשר לפני אדוני. הביאו להם מתנה שולחן והשולחן דיבר. אמר, מה זה? לקח את כולם. שולחן הכניסו להם מחומר נפץ פלסטי, הרימו להם את צנטריפוג, את האימא שלהם הרימו. משתבח שמו, איך? רבותיי, זה לא נתפס בזה, תדעו לכם, הם לא מבינים. אתם יודעים, הם רוצים להרוג את עצמם. זה כמו החרטומים שהיו מתעצמנים ולא יודעים איך לאכול את זה, הם לא יודעים איך לאכול את זה. בואי נה, מה זה? לקחו להם אז את כל המחשבים, מאיך הגיעו. באו לאחד שהיה, אני יודע, לא היו לו כפילים והיה מתחבא באמצע הרחוב, בבם! שלחו אותו לעזאזל המדבר. ועכשיו ידבר אליי זה השולחן. ועוד מעט נעשה קורבנות שם, ישתבח שם. הלו, יש כאן בעל הבית שאוהב אותנו. ריבונו של העולם אוהב אותנו, עושה לנו ניסים. איך לא נדע להכיר לו טובה, איך לא נדע להגיד לו תודה, ריבונו של העולם. מה הוא רוצה? איזה תודה הוא רוצה? אל תגידו לי תודה ואל תעשו טובות. תתנהגו יפה אחד עם השני. תאהבו אחד את השני. תעריכו אחד את טובתו של האחר. אל תהיו כפויות טובה, אני שונא את זה. אני שונא את זה. ובזה אני אסיים, באותו סיפור שאני כל כך אוהב אותו, שמספר אותו המדרש, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אומר המדרש, שני חברים, היו חברים אחד של השני בלב ונפש. זה, ידו של זה לא יזבה את יד, לא משה מתוך ידו של זה, אין כל הזמן ביחד. מהגן והבית ספר, ומה שאתם רוצים, התחתנו, גרים אחד, אין, אחד לא חי בלי השני. אם הוא נהנה בלי חברו, הוא לא מרגיש שהוא נהנה, איפה הוא? הוא לא יכול. יום אחד מהם נסע למדינת הים, חוץ על הארץ לעסקים. הגיע לחוץ לארץ, התחיל לעשות עסקים, שינטונות, כנראה מישהו שם עליו עין, הלכו, תפלו עליו איזה מזימה, הילילו לו בלילה, תפרו לו תיק, כמו שקוראים לזה היום, וירחם השם, שמו אותו בכלא וגזרו עליו גזר דין מוות. שמעתם? בונו של העולם, לא עשיתי כלום. בקיצור, הגיע מברק לבית שלו ולחבר שלו, שהולכים לתלות אותו. וואי, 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 וואי. והעיר שושן נבוכה, כולם בצער, כולם בוכים. מה יהיה? רובן בכלא, שמעון פה בוכה. אומר, מה? אני לא אתן לזה לקרות. אני חייב ללכת לגרום לו להגיע לפחות הביתה, להיפרד מבני משפחתו. מי ישחרר אותו הביתה? תגיד, אתה חי בסרט? אני אעשה את זה, אני אהפוך את העולם. נסע לשם, הגיע לכלא, קיבל אישור להיכנס, דבר איתו, דיבר איתו, אמר לו, שמע, אני שולח אותך הביתה, אתה תלך להגיד להיפרד מהמשפחה שלך לפחות. לא, תגיד, אתה משוגע, מי תן לי ללכת? אל תדאג, הגיע לחלונות הכי גבוהים, לא תגיד, אתה משוגע, מי שחרר אחד נידון למוות, שילך הביתה. מה, הוא יחזור? שלום, זה אני הנידון. בסדר, תוכלו לתלות אותי. אין לי מה לדענו, מי יעשה דבר כזה? אף אחד לא יחזור. אמר להם, אתם יודעים מה? לא יחזור. הוא יוצא למשפחה שלו, ואני נכנס לכלא במקומו. שאול בשקט. אני נכנס לכלא במקומו, ואני ערב. אם הוא לא חוזר, שיתלו אותו. אמרו לו, וואלה, זה אחלה ערבון. הוא לא בא, תולים אותך. אמרו לו, תשמע, התאריך הוא בדיוק עוד חודש, יום שלישי, שעה 1 בצהריים. אם אתה מגיע באחד ודקה, אתה תראה את החבר שלך מתנדנד ברוח. אז כדאי לך להזדרז. זה תפס את הדברים שלו, נשק את החבר שלו כפר עליך. אין עליך, נסע הביתה, פגש את משפחתו, בחו איתו ביחד, היה איתם כמה ימים, מה שנקרא לנצל את הרגעים האחרונים, ומהר וממהר לחזור. הוא ממהר לחזור, אבל אתם יודעים, דווקא שאתה הכי ממהר, כל הפקקים וכל התקלות מגיעות. וואו, מה היה בדרך? בונו של עולם, יום שלישי כבר שעה 11, ואיפה אני, ואיפה? יתלו אותו. והוא ממהר, ממהר. בתי הוא מגיע קרוב לשם המרחק של רבע שעה הליכה. מה שעה? 12:55. במקרה הכי טוב הוא יגיע לשם 11:10. הוא ירד חדש לו מתנדנד ברוח, הוא מת במקום. הוא רץ. בריצה הכי מטורפת שהוא יכול להיות בחיים שלו. הוא רץ בצורה שאין דברים כאלה. אנשים לא הבינו מה זה המטורף הזה, רץ. ופתאום הוא שומע דונג, דונג, דונג. הוא מסתכל, הוא רואה במה, והחבר שלו ש... הלו! הלו! הוא צועק לתליין. לתליין הזה בחיים אף אחד לא קורא לו. לא רוצים לראות אותו גם מרחוק. שלא יבוא להם בלילה. זה תולה אנשים כמו שאתה תולה כביסה.
הוא תולה, הוא נהנה. הלו, הלו! תשמע, בחיים לא קוראים לי, מה אתה רוצה? תעצור! לעצור, צו מלכותי לתלות, מה? תעצור, אני אומר לך, זה אני! זה אתה, מי אתה? אמר לו, אני! אמר לו, מי זה אני? אומר לו, תעצור, שאותו צריכים לתלות. מה? מה אתה מקשקש לי? אל תפריע לי, עצור! הוא עולה למעלה, תופש את הטליין. אומר, בוא נה, אתה משוגע, בחיים לא תפזו את זה, אתה לא נורמלי, מה אתה עושה? לוקח את החבל של הטליין, שם עליו. אמר לו, אני. לא ראיתי בחיים שמשוגע כזה. תולים טעו, שם עליו את החבל. והחבר שלו, לוקח את החבל, שם עליו. זה לוקח, שם עליו, זה לוקח, שם עליו. זה אומר, מה פתאום, זה אני? זה אני. חבר'ה, אני אשמח מאוד לתלות את שתיכם, אבל אין לי צו מלכותי, תגיד לי, מי זה המשוגע הזה שצריכים לתלות אותו? אני, מה פתאום אני? לא יודע מה לעשות. הלך למחול למלך, אמרו לה, אדוני המלך, בוא תראה שאתם שוגעים למטה, תטפל בהם, לא יודע, או שתיקח אותם לאשפוז, או שתלת שתיהם, לא יודע, אולי צריך לתלת שתיהם לייבוש. המלך אמר, אני רוצה לראות, מה המלך? אדוני המלך, זה אני! אדוני המלך, זה אני, זה אני, מי אתם? מה העניין? אדוני המלך, זה אני שביקשתי, והגעתי. חבר שלו אומר, מה פתאום, אתה הגעת באחד ושתי דקות, אז אני הייתי במקומך, אז אני צריך ללכת. מה פתאום? אתה לא נגזר עליך בכלל, זה אני. המלך הסתכל, מה? כזה משוגעים לא ראיתי בחיים שלי. איך זה יכול להיות? אמר לו, אדוני המלך, אני אגיד לך. אני, זה הוא, והוא זה אני. מה? אני זה הוא, והוא זה אני. מה אתה מתכוון להגיד? אמר לו, אני אגיד לך מה. אני, כל החיים שלי זה בשבילו. אם הוא לא חי, גם אני לא חי. אז אני מעדיף ללכת שהוא יישאר פה. והשני אומר אותו דבר, תשמע, שהוא יישאר, אני אלך. אנחנו אוהבים אחד את השני, אני לא יכול בלעדיו, הוא לא יכול בלעדיי. אמר המלך, מה? אמר לתליין, לך, לך, בואו איתי רגע לארמון, אני רוצה לדבר איתכם. כל כיכר העיר רומי אדם, לא מחכים לתליה. פתאום רואים אותם הולכים עם המלך. מגיעים לארמון, אומר להם, המלך, תשמעו. אני אגיד לכם משהו. אני מוכן לוותר לשתיכם על המוות. לא אתה תתעלה ולא אתה תלה. בבית אדוני המלך, בתנאי אחד. מה התנאי? שאתם לוקחים אותי בתור החבר השלישי שלכם. אני כאלה חברים רוצה. בטח! אומר המדרש, זה הפירוש, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אם אתה אוהב את החבר שלך כל כך הרבה, אומר, שמעו, גם אני רוצה כזה חברות. גם אני בפנים. אני איתכם. והחוט המשולש שלו במהרה ינתק. ברור עולם נכנס באמצע. רעך ורע אביך אל תעזוב, גם הוא נקרא רע, גם הוא אוהב, וואו, הלוואי שנלמד לאהוב כמו שאוהב הקדוש ברוך הוא. איך אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, עליו השלום, הסנגור הגדול של ישראל, הלוואי ונאהב את הצדיק הגדול ביותר, כמו שהשם יתברך אוהב את הרשע הגדול ביותר, הלוואי, הלוואי. יהי רצון שנזכה, אחים יקרים, שנזכה להפנים את הדברים ולקחת אותם לחדרי הלב, ובאמת ליישם, לדעת להעריך גם את מי ש... נכון, הוא עשה לנו גם כמה בעיות, אבל הוא עשה לנו גם הרבה טוב. נזכור את הטוב. תזכור את הטוב. אל תבוז לו. בור ששתית ממנו מים, אל תשלך בו אבן. בור ששתית ממנו מים, אל תשלך בו אבן, אח שלי. קיבלת ממנו טובה, תזכור אותה. לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו, התורה מצווה אותנו. לא תתעב מצרי. מה לא לתעב עם מה שמם? זרקו לנו את הילדים ליוחנו שאתם בתוך הבלוקים. אבל הוא נתן לך לישון שם ולאכול? אתה מבינים מה שכתוב פה? זה מטורף. כן. צריך לזכור את הטוב ולא את הרעה. יהי רצון שנזכה לגאולה שלמה. על ידי אהבת חינם שניישם בינינו, נזכה לבניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אמן ואמן, חזקו ואימצו. רבותיי, אני מבקש שכל אחד מאיתנו יהיה לו, ואהבת לרעך כמוך אמיתי. אז ואהבת לרעך כמוך אמיתי, קודם כל מתחיל מידיעה. יש את הספר רעך כמוך. רבותיי, מי שאין לו את הספר הזה, חייב שיהיה לו את הספר הזה. ומי שיכול לשים את הספר הזה בבתי כנסת, בפרט בימים הללו, לזכות את האחרים. רבותיי, ספר, זה, אני צוחק כשאני אומר את זה, לזכות את האחרים, לשים בבית כנסת ספר שעולה 35-40 שקל, שם בבית כנסת, שם את השם שלך למעלה, להצלחה או לרפואה או לעילוי נשמת להבדיל, וזה שנים על גבי שנים יעמוד שם, כל אחד שילמד בזה זה זכות שלך, תחשוב על מה זה. תחשבו איזה עסקה אתה עושה. זה העסקה. אתם יודעים, השבוע הבא אליי אחד התלמידים, האברכים בכולל, מה הוא מספר לי? איזה, אחד מהקרובים שלו, לא משנה, פסח האחרון, יש לו 3 ילדים, הוא עובד תעשייה אווירית, נתן לכל אחד מתנה 1,000,000 שקל.
שמענו מתנה, 10 שקל, 200 שקל, 1,000, מיליון שקל. ומה אמר להם? לפני שהוא ימות, הוא ייתן לכל אחד עוד 2 מיליון שקל. שמעתם? טוב? למה הוא עבד בתעשייה אווירית שנים והוא קיבל בוכתות. רבותיי, השבוע הוא שם קץ לחייו. הוא התאבד. אתם יודעים שהוא שוכב על המיטה בבית חולים במצב אנוש, אחד עם הילדים שלו בחדר כושר, הבא שלו בבריכה, תמות, רק תביא את הכסף. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם כאילו? אתם קולטים? יש אחד שאין לו זכות לעשות עם הכסף שלו משהו שיעלה אותו בשמיים, ייתן אותו לילדים שלו שידרכו על הקבר שלו, יגיד לו, תמות, רק אל תקום. חבל, לא ישארת עוד כסף. ימח שמך. הבנתם? יש אחד יש לו זכות, יעשה זכויות עם הכסף שלו. מי שיש לו זכות, מי יכול לקחת? איך הגמרא אומרת, מה יקר חסדך אלוהים? מה זה מה יקר חסדך? הגמרא במסכת סוכה אומרת, מה יקר חסדך אלוהים? הגמרא אומרת, אתה חושב שחסד, שזה דבר פשוט? מה יקר חסדך אלוקים? לא כל הרוצה לקפוץ קופץ. מי שיש לו זכות יכול לקחת חסד. אז אם יש לכם הזדמנות לקחת את ספר אחר כמוך, לעצמכם וללמוד בו, ולתת לאחרים, לזכות אחים, אחיות, חברים, ויש מלא אנשים שבזכות זה נהיה להם שלום בית, והתחילו לחשוב אחרת, ולדעת להכיר את החיים שלהם אחרת, ולזכות בתי כנסת, זה דבר גדול ועצום. זה דבר אחד. דבר שני, רבותיי, ואהבת לרעך כמוך, כל אחד מאיתנו צריך לאהוב את האחר, ולדאוג לכולם שיכירו את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, כל אחד ידאג לידע את האחרים שיחזרו לשיעור ביום חמישי. ברוך השם, אנחנו מטפסים לאט לאט. שבוע הבא, בעזרת השם, יום חמישי, זה ליל ל"ג בעומר, לא יתקיים שיעור. כל אחד עם המשפחה שלו עם זה, אז יום חמישי הבא לא. חמישי לאחר מכן, בעזרת השם, אנחנו חוזרים כרגיל, אז שכל אחד יראה, נחזק את השיעור, להביא את האחרים, ובעזרת השם יתברך נזכה שזכותו של רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום יגן בעדנו ובעד כל ישראל, תאמן כן יהי רצון.